אנחנו היינו פה, ואנחנו נחזור לכאן. זה המסר שלנו. ובצורה הזאת אנחנו מקדמים את העניין. אני מבין שבנסיבות הפוליטיות זה לא הולך לקרות. לא תהיה שיבה בקרוב, אבל אנחנו נחזור. בוא נסכים על העיקרון, על הזכות. הפרקטיקה תבוא. יש מלא אפשרויות, אין ספור אפשרויות לפתור את העניין, ככה שכולם יחיו, גם יהודים, גם ערבים, בדמוקרטיה, בשוויון ובחירות. יש זכות לילדים של היהודים וליהודים של הערבים לחיות בחברה חופשית ודמוקרטית, ויהנו מעתיד של שגשוג לטובת כולם. הרבה יותר מעניין לחיות בחברה רב-גונית, דו-לאומית, מאשר בחברה מונוליטית משעממת. תל אביב תמות משעמום בלי ערבים.